שלום וברוכות הבאות לעושות סדר. הכנסת הראשונה כיהנו 11 נשים מבין 120 חברי הכנסת. לאחר 67 שנים, בכנסת ה-20 מכהנות 29 נשים מבין 120 חברי הכנסת. אז התקדמנו, אבל המרחק לייצוג ראוי עוד גדול. אלא שהנוכחות הטבעית של נשים בהנהגה הציבורית מעלה שאלות חדשות. האם הנוכחות והייצוג מבטיחים שינוי חברתי עמוק ואמיתי? האם לנשים בתפקידי הנהגה תפקיד אחר משל הגברים המכהנים באותם תפקידים? ואיך מסתדרת תפיסת העולם הפמיניסטית בחברה מיליטריסטית כמו החברה הישראלית? כל זאת ועוד היום בתוכנית שתעסוק בנשים בפוליטיקה. איתנו באולפן חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מהרשימה המשותפת, חברת הכנסת מרב מיכאלי מהמחנה הציוני ופרופסור חנה הרצוג. שלום לכם ותודה. תודה שהצטרפתם. זה רק שיש נשים באולפן אז כולם גם עונות כשאומרים להם שלום וברוכות הבאות. עאידה, אני רוצה להתחיל דווקא איתך כי את מייצגת אוסף של מיעוטים. את אישה, פלסטינית, ערבייה, נוצריה, קומוניסטית. את מי את מייצגת בסוף? הרי לכל אחת מן הקבוצות האלה יש ציפיות ממך. אני מייצגת את המיעוט הערבי, את הכוחות היהודים הדמוקרטיים, את כל האנשים שרוצים לתמוך בתהליך של שלום, של סיום כיבוש, של שוויון אמיתי לאוכלוסייה הערבית, של שוויון לנשים, את אלה. אני לא מייצגת תת קבוצות ולא מייצגת השתייכויות עדתיות או אחרים, אלא יותר אני רואה את עצמי מייצגת עקרונות, מייצגת אידיאולוגיה, מייצגת את תפיסה פוליטית של איך אני רוצה לראות את העולם הזה. רב, את נכנסת לכנסת בעצם בתור אחת מחלוצות השיח הפמיניסטי בציבוריות הישראלית. התבעת שפה אחרת, התייחסות אחרת וסוג אחר של נשיות בעצם. ממה היה שכשאת נכנסת לזירה הציבורית, את תעסקי בנושאים שקשורים לנשים, והנה את החלטת דווקא לקחת תפקיד בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת. איך זה מסתדר? שזה בעינייך לא קשור לנשים? לא הבנתי. לא, בעיניי זה קשור מאוד, אבל הציפייה הייתה אחרת. הציפייה הייתה לראות אותך יותר עוסקת דווקא בנושאים, שנגיד במובק הם מגדריים, שלא חסרה בהם עבודה. ועיקר, בעצם עיקר הפעילות שלך היא לכאורה במנותק מהעניין המגדרי. אז א', וזה הדבר שאני חושבת שאנחנו כולנו יכולות להסכים עליו, אנחנו לא עובדות בלעשות שום דבר לפי מה שמצפות מאיתנו או מצפים מאיתנו. זה דבר ראשון, בואי. דבר שני, אני באמת, כמי שמאמינה, קודם כל תפיסת העולם שלי בכלל היא מאוד כוללת. זאת אומרת, אני מאמינה שהכל קשור להכל. אין מדיני ביטחוני בנפרד מכלכלי חברתי, בנפרד מדת ומדינה, ממיעוטים, מכל הדברים האלה. הדברים עובדים, הם משפיעים, כל דבר משפיע על כל דבר, ואי אפשר לעבוד על הדברים באופן דיכוטומי נפרד, כי זה באמת, זאת אשליה גברית שמשרתת אותם, אבל לנו אין סיבה לקבל עלינו את הפרדיגמה הזאת. העבודה שלי בחקיקה ובעבודה בוועדות על הדברים, הדברים המגדרים פרופר על זכויות נשים פרסה היא לא פחותה. אבל יש לי, איך אני אגיד, פחות, שם זה כאילו המובן מאליו, זה, אני לא אגיד קל, כי זאת לא אמירה הנכונה, אבל באמת האתגרים הם להיכנס למקומות המועדונים הסגורים. לעלות כל הזמן, אני לא רוצה להשתמש במילה לכבוש, אבל כל הזמן להרחיב את המקומות שבהם הנוכחות שלנו היא נמצאת והיא נשמעת. וגיליתי בוועדת החוץ והביטחון, ואני רק אגיד את זה במילה, ברשותך, א', יש עדיין מיעוט של חברות כנסת בוועדת החוץ והביטחון, אבל בעיקר יש מיעוט של חברות כנסת שבאמת עובדות, זאת אומרת, אני בעצם היחידה שבאה לוועדות המשנה בקביעות ומשקיעה זמן במתחנה היומיומית, ואני מגלה שהזווית שלי, פשוט בגלל שאני שואלת שאלות שהבנים לא שואלים, או כי השאלות לא עולות בדעתם, כי הם מתייחסים לכל כך הרבה דברים כאל מובן מאליו, או כי הם לא רוצים, לא מרשים לעצמם להראות שהם לא יודעים. ועצם שאלת השאלות גורמת לאיזה, זה כאילו פותח את הכל מחדש. זאת אומרת, עצם שאלת השאלות מתגלה לי, ואני אומרת את זה בכנות, לא עשיתי את זה מתוך מטרה לעשות איזו עשייה פמיניסטית, היא מתגלה לי כאיזה מעשה פמיניסטי מטלטל ממש, שתתפלי,
הם מקשיבים הרבה יותר מה שאפשר היה לצפות שהם יקשיבו, וזה ממש מוביל לשינויים ולשיח אחר לגמרי. אז את יודעת, אדרבה ואדרבה, אני צריכה להיות בוועדת החוץ והביטחון. יפה. חנה, אם אנחנו מדברים על ייצוגיות מספרית, כמפתח לחברה שוויונית, אז מבחינת ייצוג בכנסת אנחנו במגמת שיפור. צריך לומר, אנחנו במגמת שיפור, ואוטוטו אפילו הצטרפו עוד שתי חברות כנסת בעצם לחגיגה בגלל החוק הנורווגי. אבל, כפי שאנחנו יכולות לראות עכשיו בגרף מתוך מדד המגדר לאי שוויון מגדרי בישראל של פרויקט שוות, גם אם יש יותר נשים בכנסת, זה לא באמת משנה מבחינת הנשים, ייצוג נשים בממשלה עצמה. שמה כמעט שום דבר לא זז. אז אולי אנחנו צריכים באמת להסתכל על הדברים אחרת, ולהפסיק לדבר על ייצוג מספרי, ולהתחיל לדבר על ייצוג ענייני, כפי שאת מגדירה אותו. אוכלוסיית הנשים בעולם היא מחצית מהאוכלוסייה, אפילו טיפה קצת יותר. ולכן מבחינת דמוקרטיה, מבחינת התפיסה המאוד פשטנית של דמוקרטיה, הן צריכות לייצג 50% מהאוכלוסייה, ולכן מספרם צריך להיות זה למספר הגברים. אבל זה נכון הוא, שאנחנו, מה שקורה אצלנו זה שהמספר עולה, אבל לא בהכרח מעיד על שינוי ביחסים בין גברים לנשים, בתוך למשל חברי הממשלה. ואם אתם רואים שם בגרף שיש ירידה פתאום בייצוג... כנסת שהיו בה פחות פשוט שרים. היו בה יותר, זאת אומרת, זה לא שיפור במצב הנשים, אלא זה שינויים בתפיסה הכללית של החברה. פעם רוצים להגדיל את מספר חברי הכנסת לטובת הגברים. זאת אומרת, את מתחברת בעצם הדברים של מירב ועאידה, ואת אומרת, בסוף, מה שחשוב זה מה אנחנו עושות. ומה אנחנו מביאות איתנו, והרבה פחות המגדר שאיתו אנחנו מגיעות. ואז לכאורה יגידו חלק מחברי הכנסת, יגידו, אבל אנחנו מייצגים את העניין הפמיניסטי בצורה מצוינת. עכשיו, יש אולי אחד או שניים שאני יכולה להגיד שהם באמת בסדר. היה עם כל השאר. אז תראי, קודם כל, ברגע שאנחנו נהיה 50% מהאוכלוסייה, אנחנו נציג מרגוון דעות של נשים באשר הן. ממיקומים שונים, ממיקומים חברתיים, נשים כמו גברים, הם לא קטגוריה אחידה. כן. והם באים ממקומות שונים, אם זה מהמרכז, אם זה הפריפריה, ועם עמדות פוליטיות על פני הזירה הפוליטית הרחבה בסוגיות של שלום וביטחון או בסוגיות כלכליות. אבל כולה נשמע כי מכיר, יותר מכך אני רק אומרת, שיש לנו היום דור חדש של פוליטיקאיות, שבאות עם מה שאנחנו קוראים רגישות מגדרית, תובנה שיחסי הכוח בין גברים לנשים, מעצבים הרבה מאוד עיוותים בתוך המערכת הכלכלית, הפוליטית והחברתית. אז החברה הישראלית מאתגרת במיוחד, בואו נצפה בקטע מתוך הכתבה נשים בצריח של הטלוויזיה החברתית, כתבה שעוסקת בקרש הקפיצה שהצבא מהווה בהתברגות של נשים בעצם במוקדי החלטות ועמדות מפתח בחברה, כי זה קצת יותר מורכב אצלנו מאשר במקומות אחרים. בבקשה. השאלה של מהו ביטחון עבור נשים בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצר של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ערוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית, כמה היא ערוכה למלחמה, כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש. איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות. אין דבר כזה. אין דבר כזה, כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת, אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה.
ומי שאומרת שהיא מתנתקת מזה משלה את עצמה לדעתי. יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות, יש גם ארגונים כאלה, שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית-פוליטית. חנה, אני רוצה לחזור אלייך. ענת אהון אשכנזי מסבירה את הפן הפמיניסטי של תפיסת, של תפיסת הביטחון כהרחבת השיח, כהרחבת המחשבה. מה זה ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים? אבל בעצם לא מתכוונים איך מכוננים על ביטחון עבור נשים, אלא תפיסת ביטחון פמיניסטית מתייחסת לכולם. כמו שאמרתי, מגדר עוסק בחברה כולה. הביטחון אצלנו היום בתפיסה הדומיננטית, תפיסה, יש לו תפיסה מאוד צרה. זה ביטחון צבאי, זה ביטחון שפעם היה על גבולות ועכשיו מעבר לגבולות, אבל בסופו של דבר זו דריה מאוד מאוד צבאית. וכשנשים מדברות על ביטחון, הן רוצות לכלול את העורף, הן רוצות לכלול את חיי היומיום, הן רוצות לכלול את החברה האזרחית, הן רוצות לכלול גם במושג הביטחון, אפילו את ההליכה ברחוב. אני מביאה את המדד המקדם פה, שרוצה אי שוויון בגברים לאנשים בכל תחומי החיים, אגב, אם מותר להגיד את זה, בכל תחומי החיים פער נמשך, הרצפה עולה, כי נשים כל הזמן מתקדמות, אבל התקרה נוסקת ויש כל הזמן הרבע, הפער נשמע להוציא בתחום אחד, וזה בתחום ההשכלה. השכלת הנשים בכלל, והמקומים המתרחבים שלהם במערכת החברתית, הן בשוק העבודה ובין בחברה האזרחית ובתחומי חיים שונים, בעצם מייצרת מיסיון חיים עשיר, שלא נלקח בחשבון בכלל כאשר אנחנו עוסקים בביטחון. אנחנו רואים את זה דרך העיניים של הגברים שמגדירים את עצמם כאחראים לביטחון, ולכן מה ש... שדך הכוונת. מה שמרב אמרה זה כל כך נכון, כלומר היא לא צריכה לבוא עם איזו אידיאולוגיה פמיניסטית, רק צריכה לבוא ולחשוב על ניסיון חיי היומיום, כאשר יוצאים למלחמה, או כאשר צריכים לעמוד שמעמידים את שומרי הביטחון בכניסה לכל מקומות, ואנחנו נותנים לגברים נשק, ומחר הנשק הזה הופך להיות נשק שנכנס הביתה ו... הוא על שולחן המטבח, כמו שאומר. אבל אני לא מסכימה ממש, חנה, שהיא לא צריכה להגיע עם תודעה או אידיאולוגיה פמיניסטית. כי הרבה נשים חוות אותן חוויות, אבל הן משוכנעות שזו הדרך ואין מנוס ממנה, וככה זה צריך להיות. בין היתר, בגלל שהחברה מסלילה דרך מערכת הביטחון, וכאן את התבטאת כשקיבלת את רשות הוועדה לשוויון מגדרי ואמרת, שאת לא תהיי שם במאבק על שוויון של נשים בתוך הצבא. את לא מעוניינת להיות בסיפור הזה. אז בכתבה שראינו, אונס אסן לוי אומרת שזה סוג של יפיפות. זה ניסיון להישאר באיזה מין גטו פמיניסטי פציפיסטי בחברה הישראלית, מה לעשות? חלק ניכר מהתקציב שלנו הולך לביטחון. הביטחון מכתיב הרבה מן ההחלטות כאן, ונשים חייבות להיות גם שם. אולי כדי לשנות את השיח הזה. נשים ופמיניסטיות חייבות להיות במאבק נגד התפיסה הזו. שם הן צריכות להיות, ולא להיות בתוך התפיסה עצמה, וכאילו תחת הטענה לנסות לשנות מבפנים. נכון שיש כאלה שיצליחו לשנות פה ושם, ושאולי התפיסה תנוע ותשתפר. אם הצבא הזה הוא צבא, בעיניי שהוא צבא כיבוש. הוא עדיין כובש עם אחר. הוא עדיין מדכא עם אחר. אז אני לא הייתי רוצה לראות שהמאבק של הפמיניזם הישראלי, כמו שהיה פעם, להיות טייסת, או להיות, אני לא יודעת מה, קרבית בתוך הצבא. אני רוצה לראות את הפמיניזם הישראלי עומד על רגליו ואומר, די לכיבוש, די לזה ששולחים את החיילים לעשות את מה שהם עושים. אני הייתי רוצה לראות את הפמיניזם הישראלי דווקא מרחיב את ההבנה של ביטחון למה שאמרנו. ביטחון, כי תשמעי, אפילו התפיסה הזו הוכיחה שהיא כושלת. הרי כל פעם שמפתחים את המיליטריזם ומפתחים יותר נשק ויותר מערכות הגנה, בעצם ישראל נמצאת תחת סכנה יותר, אפילו מבחינה מיליטריסטית. אני לא מדברת על משהו. אין, חימוש מביא למרוץ חימוש, ומי שרוצה לחזק את עצמו מיליטריסטית, יתחזקו מולו גם מיליטריזם. והביטחון המיליטריסטי, משפט אחרון,
נוגס בכל הביטחונות האחרים. כן. כי כל מה שצריך להשקיע בכלכלה ובבריאות וברווחה ובהגנה על נשים שסובלות מאלימות, בעצם רוב רובו נשאב לתוך הביטחון. אני רוצה שנייה להמשיך. למיליטריזם ולא לביטחון. אני רוצה בדיוק לקחת את זה מאיפה שאיידה השאירה את זה. אני אגיד ככה, מבחינתי, חד משמעית ביטחון שווה שלום. תפיסת הביטחון של ישראל כבר עשרות שנים לא כוללת שלום. לא יכולה להיות תפיסת ביטחון שלא כוללת שלום כנקודת מוצא וכנקודת סיום. זה, באמת, זה צריך להיות הרצפה והתקרה, אם תרצו, משני הצדדים. וזה חייב להיות, וזה חלק מבחינתי, מהמאבק שלי, בדבר הזה שנקרא ביטחון. אבל בינתיים. עכשיו, אז לא, זה אפילו לא בינתיים, זה... אני רוצה להגיד שזה צריך להחזיק את המקל הזה באופן מורכב מבחינתי, שאת ואני בפוזיציות שונות בהקשר הזה, צריך להגיד את זה. נכון. משני הקצוות שלו, כי יש גיוס חובה. כל זמן שיש גיוס חובה, זה פשוט לא יכול להיות שתהיה מערכת שאומרת אין כניסה לנשים. זאת לא יכול להיות, זה בלתי נסבל, זה חוק במדינת ישראל, כמו שאני חושבת שלא יכולה להיות מערכת של נישואים דתיים בלבד, וחייבת להיות מערכת של נישואים אזרחיים. שני המקומות האחרונים שישראל מאפשרת להם להגיד אין כניסה לנשים, זה המערכת הדתית והצבא. לא יכול להיות. זה דבר שאני אאבק לפרק אותו, פשוט בגלל שוויון נקודה. אני חושבת, נחזור למיליטריזם. מה המשמעות של המיליטריזם? נכון. איזה סוג של חשיבה הוא... מכיל. נתחיל בזה שזה חובה. נכון. נתחיל בזה שזה חובה. במקום להגיד, אני רוצה בעצם להיאבק במיליטריזם ולחכות עד שיהיה הבנה אחרת של... שנייה, להיאבק במיליטריזם. למה לא להתחיל בזה מההתחלה כאילו? בואו נאבק בזה שזה חובה, ואז כל מי שרוצה להיכנס, תיכנס, ויהיה לה אפשרות להיות איפה שהיא רוצה. לפחות שזה לא יהיה כפוי מההתחלה, כי זה בעצם מה שמשמר את המיליטריזם בישראל. זה שמכניסים את זה בכוח לכל בית, ומכריחים את כולם להיות חלק מהמערכת הזו. ואז כאילו המאבק נשמע, האם אני אהיה שווה בתוך המערכת הזאת? או בעצם לבנות את המערכת. אם היא הייתה מערכת וולונטרית, לא היית מתעקשת שיהיה בשוויון, גם היית מתעקשת שיהיה בשוויון. זה בכלל לא משנה. זה בכלל לא משנה. זה, אני אומרת שהעניין של החובה הוא מעצים את זה עוד פי כמה וכמה, אבל גם אילו היינו עוברות לפוזיציה של מצב, של צבא מקצועי או וולונטרי, עדיין היית נאבק, אני הייתי נאבקת על זה שתהיה בו, יהיה בו שוויון הזדמנויות. אז בואו נצפה. אוקיי, כשאני אולי אאבק על דבר כזה, כשלא יהיה צבא כיבוש. אז אולי, ויהיה מקצועי, ואז. יצאנו ושאלנו את הציבור למה לדעתם יש פחות נשים מגברים בכנסת ובמוקדי קבלת החלטות, ואם יהיו יותר נשים, איזה שינוי תחווה החברה הישראלית כתוצאה מן העובדה של ריבוי נשים. בואו נצפה במה. אני חושב שרק הנשים אשמות. למה? יש לנו 50% נשים פה בארץ, למה הן לא בוחרות? רק נשים. הנשים מקופחות. למה? בגלל שהן נשים. כנראה שהכישורים של הגברים יותר טובים של הנשים. אולי גברים חושבים שהם יותר חכמים מנשים. שהן מפחדות, אולי, להיות פוליטיקאים. אני חושבת שיש לעומת העבר די שוויון ו... אין לי בעיה עם זה. אני חושבת שזה לא כל כך חשוב נשים או גברים, זה חשוב בני אדם, ומה הם יודעים, מה הידע שלהם ומה הם יכולים לתרום למדינה. אני בעד שנשים יהיו בפוליטיקה, שיהיו יותר נשים בפוליטיקה. מה צריך לעשות? לא יודעת, שנשים חזקות צריכות פשוט להיכנס ולעשות את מה שצריך. איזה שינוי יהיה לטובה אם יהיו יותר נשים בפוליטיקה? יהיו יותר דעות מהצד שלנו, של הנשים. אם יהיו יותר נשים בכנסת, יהיה מי שיקשיב לנו ומי שיעזור לנו. מבחינה חברתית, מבחינה כלכלית, יכולים לשנות הרבה דברים. נשים עם עדינות, גברים לא רואים בעיניים. יכול להיות שיהיה פחות מלחמות. שווה בשווה במשכורות, בעבודות, בכל. הם חושבים יותר על האוכלוסייה.
לא כמו גבר. אני לא חושבת, אני חושבת מספיק יש דעות ומביאים את הדעות שלהם, מספיק יש חופש ודמוקרטיה ולא צריך מעבר לזה. שאנחנו נקבל את השוויון שלנו, אנחנו מרגישות ממש במיעוט. את יודעת מה? אני הייתי אומר ככה, אם כל ראשי המדינות היו נשים, היה שלום בכל העולם. טוב, איך אמר החבר בסוף? אם כל ראשי המדינות היו נשים, אז היה שלום בכל העולם. אז אני רוצה להגיד לך שאני מאוד הופתעתי לטובה מהמשאל רחוב הזה, באמת. אני ממש הופתעתי לטובה. אני חשבתי שבחרו את ה... כן, בדיוק, שזה כתבתן את זה. אבל, וזה נהדר בעיניי. זאת אומרת, זה נהדר בעיניי, שאני חושבת שיש בזה הבעת אמון אדירה. הייתי אומרת שזה עוד סיבה לפעול עוד הרבה יותר במרץ לייצוג שוויוני של נשים. לשאלתך, אמנם, זאת שאלה מאוד גדולה. אני יכולה להגיד, והעידה את חדשה יחסית, אז אני לא יודעת אם את כבר זה, אבל אני מצאתי את עצמי, אני אומרת פה בגילוי לב, בסוף הקדנציה הראשונה, שהיא בסך הכל הייתה שנתיים, יש דיסוננס נוראי בין מה שאת מאמינה בו ומה שאת מנסה לפעול למענו, לבין הפרקטיקה של המקצוע הזה, לבין ההתמודדות היומיומית באמצעות כוח. כי להיות פוליטיקאי או פוליטיקאיות לצורך העניין זה כוח, מקצוע גברי, המון כוחני? המון כוח. עזבי אותי גברי נשי, אני לא בזה. יש גם נשים שאוהבות כוח ורוצות כוח, אז אני לא מקבלת את הדיכוטומיה המגדרית הזאת. אבל זה עבודה עם המון המון כוח. כל הזמן יש המון כוח שצריכה להתמודד איתו, ואת כן צריכה לצבור כוח, ולפעמים את צריכה להפעיל כוח. ואני, שאני באה ממקום שרוצה באמת שוויון, ובאמת לפרק את הכוח ולחלק את הכוח, ורוצה מסע ומתן, ורוצה, ולא רוצה כיפופי ידיים, ולא, יש פתאום את מוצאת את עצמך בדיסוננס הזה, זה מאוד מאוד לא פשוט. תרשו לי רגע להעיר על הנושא הזה של הכוח, כי זה נכון שכוח נתפס, במיוחד בפוליטיקה, כסכום אפס. וזה או אני או את. לא, זה לא. אני חושבת שבמשחק הפוליטיקה, מה שקורה, וזה התפקיד שלנו, כנשים, לבוא ולהראות שכאשר נכון. יש שיתופי פעולה, כאשר אנחנו מרחיבים את אופני הדיון, בעצם מה שקורה זה שהכוח גדל, ההוגה גדלה. כלומר, כשאני עושה אי שוויון, אני נאבקת על שוויון בהקשר הזה מגדרים, מכיוון שבשבילי במגדר כולם מכללים שם חברה. אז אני אומרת, כשאני נלחמת לשוויון, אני חושבת שאני משפרת את המצב הכלכלי, אני משפרת את היכולת החברתית, ההשכלתית של, כל, של, של האוכלוסייה, אני מעודדת חשיבה ביקורתית, אני מעודדת אפשרות לחשוב ממקום אופוזיציוני, ולא לעשות דה-לגיטימציה. אני לא אומרת שזה קורה. כי פוליטיקאיות או פוליטיקאים, בעצם בסופו של דבר, יש פריימריז, ויש בוחרים, ויש ציבור שהוא צופה בטלוויזיה, והוא שומע חדשות, והוא רוצה לראות בעצם את המודל שיש לו בראש. כדי לעשות את השינוי, אני לא שוללת, אני מאמינה גם כן בדרך שאת דיברת עליה, אבל זה הדיסוננס שאנחנו נמצאות בתוך. לא, גם הכוח. את מאוד אינדיבידואלית בתוך הפוליטיקה, מאוד אינדיבידואלית, הטלוויזיה רואה אותך כאינדיבידואלית, החדשות רואות אותך, החקיקה וכולי וכולי, ומצד שני, את מאמינה בדרך אחרת. ולשלב בין שני הדברים זה הקושי. אבל זה נכון תהליך של שינוי קשה. אני רק אומרת שאחד הדברים שאת צריכות להגיד לעצמי, אני לא אומרת שזה קורה, אבל להאמין בזה עמוק, שהתפיסה של סכום אפס היא פשוט תפיסה מוטעת. לא. בשביל שיהיה שוויון, בסוף הגברים גם יצטרכו לוותר על חלק. את יודעת מה? בואי נסתכל הנה, ממה שהעידה אמרה פריימריז. אנחנו רוצות ייצוג שוויוני, יש 120 כיסאות בכנסת, אם יהיו 60 חברות כנסת, זה אומר שמתוך, בדיוק, לא, זה אומר שמתוך היום 91 שמכהנים, 31 לא יהיו. זה משחק סכום אפס, איך שלא תהפכי את זה. נכון. אנחנו מסתכלות על הפריים טיים בטלוויזיה, כל משבצת בפריים טיים שתהיה בה אישה, לא יהיה בה גבר, או שחור, או לבן, לא משנה איך. אנשים יותר טובים, זה המקום. אבל אי אפשר להתקדם. השאלה היא שאלה פרסונלית, או בסופו של דבר בדיוק השאלה של הייצוגיות והענייניות. זאת אומרת, מה עם הדברים שעומדים על השולחן? זו המהות של פוליטיקה? מירב לא דיברה על זה. מירב מה שהיא אומרת, ואני מבינה, וזה בעצם מה שאני גם כן ניסיתי לרמוז לו. כי בעצם בסופו של דבר הכוחניות גוברת, והמאבק הוא מאוד קשה,
כי יש אנשים שמאבדים מהכוח שלהם ברגע שיותר נשים נכנסות למעגל. אנחנו צריכות לשכנע שמה שאנחנו מביאות זה לא רק את המספר, אלא מבט אחר שעושה יותר טוב לחברה, כמו שאמר אותו מרואיין, שנשים יכולות לעשות דברים טובים יותר וגם... שלום עולמי, לא במקרה מי סתדר, מרחפת ככה יפה ביד ואומרת... מה, חלום חיי הוא שלום, שלום עולמי. עולמי. אז אנחנו באמת רוצות שלום עולמי, הגענו לסיומה של התוכנית, זה הזמן להגיד אולי שאחד הדברים שכולנו צריכים להקפיד עליהם, זה גם להיות שם בשבילכן, הפוליטיקאיות, כדי שאתם תדעו, מתי אתם, קודם כל, מה אנחנו מצפות ומצפים מכם, אבל גם כדי שתדעו מתי יש סכנה שאתם עוברות את ה... לא, אז אני... אז ברשותך, תמי, אנחנו צריכות שיתמכו בנו. סליחה שאני אומרת את זה. לגמרי. אני אומרת לך, חד משמעית, אנחנו מאוד זקוקות לתמיכה הזאת, כי זה כל כך באמת קשה, וזה מרתק, וזאת זכות גדולה, ואני מרגישה שאני, באמת אני מאושרת, שאני עושה דברים שלא האמנתי שאני אוכל לעשות, אבל אנחנו חייבות את הגב הזה. חייבות את הגב הזה, כי לבנים הם סוגרים שורות. אז תודה לכם, אז אנחנו חייבות לסיים, חנה, אנחנו ניפרד מהצופים שלנו ונאמר שעד כאן עושות סדר בנושא נשים ופוליטיקה, ואם יצאה מפה קריאה אחת, אז הקריאה הזאת היא, חברות יקרות, חברים יקרים, אם לא תצביעו בשבילן, הן לא יהיו שם. פשוט ככה. אחר כך נבוא אליהן בטענות לגבי כל הדברים שאנחנו רוצים לתקן. אבל קודם כל, אנחנו צריכות וצריכים להיות שם בשבילן. תודה רבה לחברת הכנסת מרב מיכאלי, לעאידה תומא סלימאן, תודה רבה לפרופסור חנה הרצוג, ותודה לכם. תודה רבה לך, תמי. תודה.